אתם יודעים מה גיליתי? שכשאני לא מצלם, כשאני מצלם זה אצלי המקסימום זה 13 FPS. כשאני לא מצלם במשחק, אז המקסימום אצלי פה 20 FPS. המינימום פה 9 FPS. כשאני לא משחק, כשאני לא מצלם. כשאני מצלם, המקסימום פה זה 11-12 FPS. המינימום פה 6 אפילו. לא יודע, אולי יהיה אפילו 5, אבל בינתיים זה 6. אז מה אני יכול להגיד לכם על המחשב הנייד שהביאו לי בבית ספר? הוא חלש מאוד, מאוד, מאוד חלש, שאפילו מיינקראפט, לא מדבר על משחקים אחרים, כי הוא לא יחזיק שום משחק חוץ ממיינקראפט. מיינקראפט. באמצע שאני מצלם, והנה, עכשיו אני לא זז. ויש לי 10, וזה קופץ לפעמים ב9 FPS, אפילו 8. עכשיו זה היה 8 לשנייה. זה אומר שהמחשב הזה מאוד, אבל מאוד, אבל מאוד חלש. אני אומר לכם, המקסימום של פה זה היה 20 FPS. זה לא 30, 20. אני מבין עם 30, 30 זה בסדר. 20 זה מאוד קצת. אז אם אתם קונים מחשב אסוס כזה קטן, אני לא יודע איך קוראים לו, פשוט אני יודע שזה של חברה של אסוס, והוא ממש כזה קטן. אם אתם קונים אותו בשביל לצלם, אל תקנו אותו. אם מביאים לכם בבית ספר, בסדר, תשלמו שם לא יודע 500 שקל. אני שילמתי 500 שקל, כאילו ההורים שלי, וקיבלתי את המחשב הזה, כי אתם צריכים את המחשב הזה ללימודים. אבל אם לא, אז אל תקנו את המחשב הזה, כי זה ממש קצת FPS, ממש קצת, יותר מדי משוגע. אז טוב, זה מה שרציתי להגיד לכם. איתכם היה ג'וקר, תרשמו לרוץ, תשימו לייקים, ויאללה ביי. ועוד, עכשיו, כשאני לא זל, אולי אמרתי, פשוט שכחתי להגיד, זה 11, 10 ולפעמים 12 FPS. אז טוב, תרשמו לרוץ, תשימו לייקים.